אוקיי, אנחנו פורט אליזבת, במעבדה שלנו בדרום אפריקה, שבה אנחנו בודקים את המשאבות חום שמפותחות בארץ, ואני רוצה לתת כמה שניות על מה יש לנו פה ומה אנחנו רואים. לפני שאני מתחיל, כזכור לכולנו, חלק עיקרי מהפטנט של סמארט היטינג זה מחליף החום הפנימי. אתם יכולים לראות מחליפי חום שונים. כל המחליפים האלה נוסו בתוך מכשירים ונמדדו, נבדקו מספר פעמים. זה מחליף חום חדשני שטרם נבדק, הוא פותח על ידינו וטרם נכנס לתוך המכלים שאנחנו נראה בהמשך. מה יש לנו פה? המעבדה מנסה דוודים במצב שוכב, במצב עומד. יש לנו 4 משאבות, הקיובין, כמו שאנחנו קוראים להם, 1, 2, 3, 4, 3 במצב עבודה, 4 בהתקנה של קומפרסור מסוג חדש שאנחנו מנסים, ארון תקשורת ובקרה שבודק מספר השעות בפועל שהמשאבות עבדו, וצריכת אנרגיה בקילוואט שעה של כל מכונה. כל העסק מנוהל ומבוקר מבקרים שפותחו על ידינו, נמצאים בתוך המכונה, שולחים את הדאטה מתוך המכשיר לענן ומהענן לתוך מערכות מחשוב שלנו. כאמור, כל זה בוצע על ידי השותף המקומי פה בדרום אפריקה. אנחנו מנסים כאמור דוודים בשני מצבי בדיקה, שוכבים ועומדים. אני חושב שזה פחות או יותר נותן איזושהי תמונה ראשונית לאיך נראית המעבדה ומה אנחנו עושים.